קופקי. אתה חושב שאני לא הולך את זה אחריהם? זה נהיבי. שלא יראו. מה? לא תבוא איתי? איך? שלום לכולם, אני אורי, אני כתבתי את התסריט הזה, ואני גם מביים את ה-DVD הזה, אז אני מקווה מאוד שתיהנו. אלה כל החברים שלי, יושב. היי, אני אוריה. שולי השבלולי! אני מפעילה את הבובה בבי. שלום, אני בבי. אני ובבי בעצם חברים מאוד טובים. שלום ילדים, אני אלון. ואני הבמאי שאחראי על המצלמות שיגיד לכל צלם מה לצלם, איך לצלם, מתי. אני אחראי לצלם את הצו. יש פה את נעמה, היא עוזרת הבמאי. היא יושבת עם התסריט ונותנת הסברים מה יבוא כל פעם. תמי היא הנתבת תמונה, היא כל פעם לוחצת על כפתור של מצלמה מסוימת. זה מכשיר הפרומטר, וזאת עדי שמפעילה אותו. פרומטר זה מכשיר שבתוכו יש את הטקסט, שיניב יכול לקרוא מתוכו את המילים, את הטקסטים. היא מפעילה את זה ומריצה לו את הטקסט במסך כדי שהוא יוכל לקרוא. מי באדמה מנקרת? מי על הביצים דוגרת? ככה נראה הבית מאחורה. אחורה זה בכלל לא צבוע, קדימה הכל נראה טוב. עכשיו אנחנו משחזרים את החדר שהיה של יניב. שמו לנו דשא ירוק בתוך הבית, זה לא הגיוני בכלל, לא הגיוני. עוד שעה נדבר, תראו, אני כבר אהיה עייף. וואי. עכשיו השחקנים עושים חזרה לתפקיד שלהם, ועוד מעט כשנצלם, אז הם מאוד מאוד התרגשו. אני גר כאן עם החיפושיות, הקיפודים, הציפורים וגם חתולים. נכון, אני ובביטה רצינו להתחתן. לכל האנשים שנמצאים באולפן יש על האוזניים אוזניות וגם מיקרופון כדי שהם יוכלו לדבר גם עם הבמאי וגם עם איש הסאונד למעלה. את כל האוכל הטעים נשים בתוך שקיות, פי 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 פי. ועלה, כולם הולכים להביא את השקיות. אוקיי, בוא נצלם. יאללה, בוא נרוץ. אפשר? 5, 4, 3, 2, 1, go. ואת כל האוכל הטעים נשים בתוך שקיות. יקרים, נא לשמור על הניקיון בשכונה שלכם יניב המגניב. איך יצא לי? מעולה. לי כל הכבוד, את יכולה לשבת, פשוט שחקנית מעולה. זאת המאפרת שלנו, היא דואגת שאנחנו נראה משהו משהו. עכשיו אתה מרדים אותו, איך איפה לישון? באמבט או בקיור חשוב מאוד לשמור על כל טיפה של מים. אבלונה, לונה, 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 איזה כיף, זה אשפלונה. יש לי גדול, ובו אני שם כמעט את הכל. אני ממלא אותו בעוד שעון, אז מי צריך קצת להיות אותה? יש לי טיטי גדול, ובו אני שם כמעט הכל. אני ממלא אותו בעוד צערות, אז מי צריך שגיאות? מי אתה? מי אתה? אני עובד עם אופו, אני עובד עם אופו.